אנחנו יוצאים כרגע מ... אורומטי. קוראים לרכבת, השעה 6 בבוקר. ככה נראה אוטובוס בשעות הבוקר. בדיוק. זהו, הרכבת על השנייה זזה. 9:25, אנחנו עוזבים את התחנה. הרכבת היא רכבת מהירה כמו ביפן. רק נראה כאילו מודל טיפה יותר ישן. פה אפשר לראות את הקטר הישן, רכבת רגילה. תחנת הרכבת של טורפן. מעניין שטורפן הייתה בירת הממלכה האוריגורית שבמשך 134 שנים. והערים הבוערים, אבן חול, כל האזור הזה היה ים ים. אנחנו עברנו מהמדבר, נעת מדבר. הרעיון הוא פה שיש נעות מדבר קטנות במעברים. באזור הזה יש גם 7,000 קילומטר מרובע של גפן. תראה, מבנים, ייבוש של נביא, להכין צימוקים.